הפרק הבא מוקדש לכל אוהבות ואוהבי האבוקדואים. אין ספק שהעולם שבו אנחנו חיים סובל משינוי האקלים ומההתחממות הגלובלית. יש סכנה אמיתית שבעתיד הקרוב לא נצליח לייצר מספיק מזון, או מזון בעל ערכים תזונתיים טובים מספיק. אבל למשבר אבוקדו, אני עדיין לא מוכנה. למגדלי האבוקדו חשובה מצד אחד אחידות עונתית, תוספת יבול ושיפור חיי מדף, אבל מצד שני להוזיל עלויות כגון דישון והדברה. אז האם אפשר לייעל את הייצור של האבוקדו כך שיהיה יותר זול גם לחקלאי וגם לצרכן הקצה? בואו נפגוש את נועה ויינבוים, שבילתה כמה חודשים טובים סביב אבוקדויים. אני נועה, בת 18. אני הגעתי לחממה בכיתה ז' או ח', אחרי זה הייתה לי הפסקה של כמה שנים, וחזרתי לפה אחר כך, בכיתה י' א', והיינו באים לפה לעשות פעילויות, דברים שמשלבים חקלאות וטכנולוגיה. החוויה הזו היא חוויה לימודית שמאוד שונה מבית ספר ומתיכון. והעניין הזה שאני, האחריות שלי לבוא ולמדוד פה את הצמחים, כל שבוע מחדש, ואם אני לא אעשה את זה, לא תהיה לי עבודת כמר ולא יהיה מחקר. זה משהו אחר, זו תפיסה שונה של לימודים. אז בואי ספרי לי קצת על המחקר של עבודת גמר. אבוקדו זה פרי שמייצים אותו בכמויות עצומות. בטח במקסיקו יש גם ייצור מאוד מאוד גדול בארצות הברית וצריכה מטורפת בארצות הברית. בשנה האחרונה זה הפך להיות הפרי הכי מיוצא שלנו. עקב ככה את התמרים, ממש בשנה האחרונה. ממש ככה. כן, זה צמח שהשורשים שלו גדלים לרוחב ולא לעומק. והדבר הזה, בעיקר בארץ, הוא מאוד בעייתי, והוא אחד הדברים שגורמים לאבוקדו להיות גידול כל כך יקר וכל כך לא יעיל אפילו. כי זה גורם לו להיות פחות תמיד למחלות, והוא מפספס מלא מלא חומרים מזינים שנמצאים יותר נמוך באדמה. הניסוי עצמו היה לשלב ביוסטימולנטים, שאלו חומרים, אפשר לקרוא להם כמו דשן, אבל הם לא דשן, הם איפשהו על הגבול. בזכות החומר הזה נוכל להגיע למצב שיש לנו גם שורשים שהם איכותיים וגם שורשים שהם נמוכים. זה פשוט הופך את הגידול שלו לקל יותר, ולכן את האבוקדו בסופו של דבר לזול יותר. פה יש לנו באמת איזושהי מטרה, כאילו מטרת על כזו. ואני חושבת שזה נתן הרבה יותר משמעות לעשייה שלי, וגם איזושהי סיבה נוספת באמת לבוא לכאן ולהשקיע בדבר הזה. המחקר הזה ממשיך עם חבר'ה שהם למדו איתי בבית ספר, והם עושים גם עבודת כמר, ועושים את המחקר פה בחממה כמובן, ממש עם אותה מנחה כמו שלי, ואנחנו בעצם ממשיכים את המחקרים באיזושהי מטרה לעשות שיפור כל הזמן, כדי להגיע למצב שאנחנו יכולים ממש לתת מסקנה מדויקת ולהשתמש בזה בפועל בשטח. איך בעצם העשייה המחקרית שלך השפיעה על התפיסה שלך את ההתנהלות הסביבתית למשל? הדבר העיקרי שזה שינה זה ללמוד על משבר המזון. זה משהו שפחות מדברים עליו בהקשר של איכות הסביבה. זה תמיד יותר למחזר ופלסטיק, וזה היה פה לגעת בזה מאיזושהי זווית שהיא שונה, וזה גם הולך איתי הלאה בחיים. איך היה לעבוד עם חוקרים אמיתיים על מחקר כזה אמיתי? וואו, חוויה מטורפת. באמת, הדבר העיקרי שיש לי להגיד זה על לצאת מהכיתה ומהתיכון ומהחוויה של לשבת מול לוח וללמוד מתמטיקה ולפגוש אנשים שבזה מתעסקים ביום-יום שלהם. לעבוד מול אבוקדו גרנות ולהתעסק עם אנשים כמו אודי גפני, שהוא אגרונום שלהם, כמו איילה ברקן, שהיא חוקרת שעבדתי איתה, וגם כאילו אני אזכיר את נעמה, שהיא המנחה שלי, נעמה גולן, שהיא המורה הכי מיוחדת שפגשתי. ואחרי כל מה שלמדת וכל האנשים שפגשת וכל המסקנות שהשגת, איך את רואה את העתיד בתחום של אקולוגיה, של סביבה? בסופו של דבר אנחנו רואים שלילדים יש פתרונות נהדרים, שהדבר הזה עובד. בין אם זה המחקר שלי שממשיך להתפתח ועכשיו עובר עוד שלב ועוד שלב עד שיהיה לנו ממש פתרון בפועל לתת לחקלאים, שזה באמת חלק בלתי נפרד מהעתיד, ואני חושבת שהדבר הזה יכול להביא את השינוי. אז מה צופן העתיד של האבוקדו? האמת שאין לי מושג, אבל אני כבר נהייתי ממש רעבה. אני הולכת לבדוק אם נפל פה משהו. ביי, בינתיים.